בשבוע הבא בשלטון הצללים. מה הלאה? דודדן שבקצפת. מפכ"ל הדיטי! זה הפאקינג ספין של הלייף. תחיית אמיתים. תהיית? מגעיל, פלטת. גיבור. מה כואב לך? שלטון הצללים, ראשון עד רביעי, 8:15, בהוט 3 ובהוט VOD. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come a-calling. Lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.